לוד, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה, בכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל תודה רבה לרבי יוסי הצדיק שהזמין אותנו היום לפה אחרי מאמצים גדולים של השבועיים האחרונים, בין בוואטסאפים, בין בכל הפרסומים, בין בשלטים, בין בפייסבוק, בין בכל המקומות שהוא הפיץ את השיעור הזה בין פורת יוסף, וגם השתבח שם הולד שהצלחנו היום להשיג את התרומה של השיעור הזה, שזה בעילום שם גמור, וזה להצלחתו ולהצלחת המשפחה שלו ולהצלחת העסק החדש ולהצלחה בכל מכל כל של מי שתרם היום את השיעור הזה, את הצילום שלו, שזה יהיה לו להצלחה ולברכה בכל אשר ילך, ושבזכות זה שיראו את אלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם, הקדוש ברוך הוא ייתן להם כל משאלות ליבם לטובה, אמן ואמן. ושוב תודה רבה ליוסי הצדיק שהזמין אותם היום לפה, זה לא מובן מאליו לעשות היום שיעור תורה בדור כזה, שזה חלק מהשיעור שלנו היום, שאתה לא יודע איפה להתחיל ואיפה לסיים את היום, עם איזה שיחה אתה מתחיל בבוקר ואיזה שיחה אתה מסיים אותה בערב, דברים לא פשוטים. ואני חושב שהשיעור שלנו היום זה אחד מארבע שיעורים או שלושה שיעורים שהכנתי אותם בנושא סימני הגאולה. איך יודעים שהקדוש ברוך הוא הולך להביא את הגאולה עכשיו או בזמן הקרוב? אנחנו באים ומפרשים אותם על ידי גם הגמרא וגם הזוהר הקדוש, גם זה יהיה בשיעור שלנו היום. ומהשיעור הזה אני רוצה שנצא ממנו רק מחוזקים, כי זה המטרה של השיעור תורה, שנפסיק לעשות חס ושלום מעשים רעים ונתחיל לעשות לקדוש ברוך הוא נחת רוח גדולה, שזה מה שהוא מצפה מאיתנו. ימים אחדים לפני יום הדין הגדול, יום ראש השנה, שבו נפתחים כל הספרים, גם ספרי חיים, גם ספרי מתים, והקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו לקדושה יתרה. ובין הדברים הכי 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 חשובים שאולי האנשים שיצפו בשיעור הזה, זה מדבר קצת על ראש השנה, אבל ברובו על דברים שאני חושב שזה ברומו של עולם ממש עכשיו בדור הזה, בדור האחרון. שיעור הזה הכנתי אותו מרבי נחמן, אבנו הקדוש, יקוטי מוהר"ן, וגם מספר שהוא קדוש בעם ישראל, לצערי הוא לא מפורסם הרבה, ספר שנקרא עקביתא דמשיחא, ספר של הרב ישראל לוגסי, ספר חזק מאוד, מהמם, שאני ככה יצא לי ממש לעיין בו, והבאתי ממנו דברים נפלאים, וראיתי דברים שכתבו גם הראשונים, גם האחרונים, על הדור האחרון, על העקביתא דמשיחא. מה יקרה רגע לפני שהמשיח יבוא? מה יקרה דקה לפני הגאולה? ומצאתי לרבנו הקדוש, שהוא מדבר על זה גם, וחיברתי זה ביחד עם הספר הקדוש הזה, והשתבח שם הולד שיצא מזה ויצא מזה בעזרת השם שיעור תורה, שלא דרשתי אותו עדיין, אבל אני חושב שהוא חשוב מאוד. אני אגיד לכם גם למה. כותב רבי נחמן, רבנו הקדוש, בליקוטי מוהר"ן, חף אי, כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מן המדמה ולעלות אל השכל. יש לנו כוח בראש שנקרא כוח המדמה. כותב ספר עקביתא דמשיחא. מה זה כוח המדמה? כוח הדמיון. כוח הדמיון והאשליות שהשכל שלנו האנושי מכיל אותם. ואומר רבנו הקדוש, כי צריך אדם להוציא את עצמו מהמדמה. להוציא את עצמו מהדמיונות. שתצאי מהדמיונות האלה. אני אגיד לכם במה אני מתחיל את השיעור הזה היום. אני מתחיל את השיעור הזה היום בדבר שקרה לי השבוע, דבר שממנו אמרתי שאולי אני גם מכניס את זה לשיעור, בלי להרחיב יותר מדי, שלא יתבעו אותי אחרי זה, אבי יוסי יקר, שלא יתבעו אותי אחרי זה, אנחנו עמוסים משתבח שמו לעד בביקורות אינסופיות, אני לא רוצה שנמשיך גם עם זה. אני רק רוצה שתבינו, ככה מבין השורות, בין הטיפות, עם מי דיברתי השבוע הזה, ואמרתי אולי שדיברתי עליו שלוש פעמים לפחות בשיעורים שלי, בדרך לא טובה, אבל מצאתי אולי לבוא ולדבר עליו גם היום. פגשתי אותו האמת באחת מהמסעדות שהייתי השבוע,
מישהו שלא כולם מחבבים אותו, מישהו שלא כולם דוהרים אחריו, בוא נגיד ככה, מעניין את הציבור מה הוא אומר, אבל לא כל הציבור אוהב אותו. תבינו ככה בין השורות מי זה ומה זה. ואז ראיתי שהוא נכנס לאותו מקום, הגיעו אחריו צוות של צילום, צוות של עריכה, צוות גדול, כי צריך להיכנס למקום כזה עם... ישבנו באיזה מסעדה. ואז הוא נכנס, ופה ושם וזה, והרבה סלפים וזה, ופה, ואם אנחנו לעשות לו לייק באוויר, ועשינו לו גם לייקים, ו... מישהו מאוד מוכר. ואחרי שהוא אכל וסבע, אמנם לא בירך, אז הלכתי אליו. עזרתי אומץ ואמרתי, אני חייב לשאול אותו שאלה שמקננת לי כבר הרבה מאוד זמן. לא כי הפריע לי, גם כי הפריע לי, אבל הפריע לי מאוד מאוד הדבר הזה שהוא מתעסק בו וחי בו. הלכתי אליו, אמרתי לו, פלוני, מה שלומך? שלום, מה שלומך? הכל בסדר? בסדר, ברוך השם, בסדר. אני יכול לשאול את כבודו שאלה? אומר לי, מה השאלה? אמרתי לו, אבל עזוב דת. עזוב את התורה בצד, עזוב את זה שאני לבוש ככה, תתעלם מזה רגע. אומר לי, אין בעיה. תגיד לי, אתה בן אדם שחשוב לו מאוד, בוא נגיד, לא חשוב, אבל חשוב לאנשים בבית דעת קהל. אתה מנחה דעת קהל גדול, מכירים אותך בהרבה מקומות, שמעו עליך, ראו אותך, מלא. היית בתוכניות טלוויזיה, מלא, בלי סוף. שאלה אחת יש לי אליך. תגיד לי, לא מפריע לך שבגלל מה שאתה עושה, יהודים אחרים יכולים לאבד את הפרנסה שלהם? אומר לי, מה? אמרתי לו, כן. האם זה שאתה הולך למקום פלוני, לא מפריע לך ולא כואב לך שבגלל מה שאתה הולך להגיד... לא, אסור, אסור, מה פתאום? בטח, זה לשון הרע, זה לשון הרע. עכשיו, כשאני באתי לבן אדם הזה ושאלתי אותו את מה ששאלתי אותו, אז הוא אמר לי, למה אתה מתכוון הורס? אמרתי לו, מקום שאתה מגיע אליו יכול מאוד להיות שאתה הורס לו את הפרנסה. אנחנו מכירים גם כמה מקומות כאלה שהרסת. לא כואב לך? לא כואב לך שאתה הורס פרנסה של יהודים? זה לא כואב לך? אמר לי, תראה, אני לא פה, אני לא שם, אני זה. אמרתי לו, ומה עם מקום פלוני שקרה ככה וככה? יש דברים שכואב לקדוש ברוך הוא מאוד. כתוב את זה גם בגמרא במסכת יומא, שמצוות ועבירות, חד ושלום, עבירות שבין אדם למקום, הקדוש ברוך הוא מכפר ביום הכיפורים. בן אדם חילל שבת, עשה דברים איומים, בינו לבינו, בינינו לבינו, הוא מכפר, אין בעיה. אבל עבירות של בן אדם למקום, הקדוש ברוך הוא לא מכפר יום הכיפורים, לא מכפר. התפלפלנו אני והוא עוד טיפה, אמרתי לו את מה שאמרתי לו, ואז אמרתי לו איזה משפט אחד, תקשיב טוב. אני, כמו שאתה רואה אותי היום, הייתי 11 שנה בצהל. היינו הולכים 3 פעמים בשנה ליד ושם. בידור. 3 פעמים. כל פעם קבוצות אחרות מהמחלקה שלנו. כל פעם יד ושם. ואני ידעתי, וגם החיילים ידעו, שאני נתקע לאיזה תמונה, ככה איזה רבע שעה מסתכל עליה. אמר לי, למה אתה מתכוון? אמרתי לו, תקשיב טוב. אלפי יהודים, מי שומרים עליהם? 3 חיילים נאצים. טוב, מה הבעיה? כל אחד מהיהודים יתפוס צד אחד, יעקרו להם את הידיים ואת הרגליים, ונגמר הסיפור, ותברחו. למה אתם לא עושים את זה? אמרתי לו שמצאתי כמה פעמים בספרים שעם ישראל, עם יהודי, זה עם רחמן, עם שיש לו מצפון. ותדע לך, אם יהודי אין לו מצפון, ואין לו רחמים, הוא איבד את היהדות שלו. הוא איבד את הערך העצמי שלו. הוא איבד את ה... אבל הרב, נולדתי לאמא יהודיה. נכון, אבל אתה לא מתנהג כמו יהודי. אם לא כואב לך על חבר שלך, אם לא כואב לך על מישהו שאתה פוגע בו, אם לא כואב לך שמחר לא ישלם שכירות, או שלא לו משכנתה, או שלא לו... אז מה יהודי בך? שיש לך ברית מילה? גם לאסב היה ברית מילה. אז מה? מה זה יהדות? מי זה, הגמרא אומרת מסכת יבמות, מי מבני בניו של אברהם אבינו, מי הם? גומלי חסדים, ביישנים, רחמנים. ואם איבדת את זה, איבדת את היהדות שלך. איבדת את כל החלק שבך,
כל ה... איבדת את זה. לא, אבל תקשיב, אני הבנתי. אני הבנתי מה אתה אומר. זה העבודה שלך ואני מכבד את זה. אני מבין. אבל הלב היהודי. אתם יודעים אם אתה רוצה לפרגן לאיזה בן אדם? לא נותנים לך. אתה היום רוצה להגיד איזה מילה טובה למישהו? לא נותנים לך. אתה רוצה היום להגיד לאיזה בן אדם, אשריך, אתה מתחזק, כל הכבוד, מפרגן לו. לא, מה פתאום? אתה יודע מה הוא עשה? אתה יודע מי הוא היה? אתה יודע מה זה? אתה יודע מה פה, מה שם? ומה אומרים לך? זה אסור היום לפרגן. אבל אם תגיד עליו איזה מילה רעה, בטח, יופי, תוסיף, כל המוסיפים מוסיפים לו, אשריך, אומר ספר עקביתא דמשיחא, תדע לך, זה בדיוק מה שהולך לקרות בדור האחרון. מה הולך לקרות? היצר הרע יתחפש ליצר הטוב. אתה אומר היום לבן אדם, זה רע אבל שאתה אומר לו את זה, מה זה טוב? זה טוב! לא, אבל תפרגן איזה מילה טובה, אשריך, כל הכבוד, חזק וברוך. לא! למה? זה בדיוק מה שיקרה בדור האחרון. אומר ספר עקביתא דמשיחא, תדע לך, יצר הרע יתחפש לך ליצר הטוב. לפני שנה, עכשיו סיפרתי את זה בפתח תקווה, לפני שנה הייתה אימא אחת שעשתה לי טלפון, שתבח שמולד, בדיוק התחלנו את השיעורי תורה, בכל הרשתות, לפני שנה זה היה, לפני שגם התחלתי את זה עוד לפני המצלמות, אבל הרב השתבח שמולד, הוא זיכה אותי בציוד צילום והכל, אבל השתבח שמולד, שהיה לי עוד שיעורי תורה עוד לפני זה, ואז אמרנו שנעלה את זה גם. הייתה איזה אמא אחת שעשתה לי טלפון, אני מבקשת ממך, באלו המילים, רבותיי, תקשיבו טוב, אני מבקשת ממך שהבת שלי לא תגיע לשיעורי תורה שלך יותר. אדון, אז לא שכח את זה, אדון רב, אדון דרשן, מבקש ממך שלא... כן, אבל גברת, אני לא הזמנתי אותה. אני לא אמרתי לה לבוא. היא רואה את הפרסומים, היא מגיעה לבד. אני מבקש ממך שתגיד לה שלא תבוא. למה? מה קרה? עשינו משהו לא בסדר? אתה יודע, היא קטינה, היום כבר לא. אתה יודע, היא קטינה, היא זה... גברת, לאיפה הגעת? מה לך? מה אני אביא לסמים? מה קרה לך? מה עשיתי? לא, לא, לא הבנתי, תסבירי לי. תקפה אותי יריות. תקפה אותי, עוד שנייה הביאה לי סוסים של מחש. מה קרה לך, גברת? השתגעת? מה קורה פה? אתם יודעים מה היא אמרה לי? תקשיבו טוב מה היא אמרה לי. אני לא אוהבת את זה שהיא מתחזקת. לא רוצה שהיא תלך בצניעות, הרב. לא רוצה. גברת, למה? מה קרה? לא, אני רוצה שהיא תחווה את החיים. אני לא רוצה שיעצרו לה החיים. אבל גברת, לא עוצרים לה החיים. אני רוצה שהיא תחווה, אני רוצה שהיא תתאם. אני רוצה שיהיה לה כיף. אני רוצה שהיא תטוס, אני רוצה שהיא תחזור. אני רוצה את הבת שלי, רגילה, נורמלית. תילה, נו, השתבח שמולד. ומה את חושבת שהיא לא נורמלית? רגע, ומה בדיוק את חושבת? שהיא לא נורמלית הבת שלך? שאלתי את האמא הזאת, אמרתי לה, מה לא בסדר עם התורה הזאת? בואי תגידי לי, מה הבעיה שהבת שלך התחילה ללכת בצניעות? בואי תסבירי לי מה הבעיה, אני רק רוצה לדעת, תסבירי לי. לא, היא נהיית לי דתייה, היא מתחילה לברך, היא מתחילה להתפלל, נו, מצוין! היא אמרה לי גם לפני כמה ימים שהיא רוצה להתחיל לשמור נגיעה, זה לא מתאים לי. תילה, מה הבעיה? סבתא שלך, חוץ מכבודך, הייתה רק עם סבא שלך. וסבתא של סבתא שלך, הייתה רק עם סבא של הסבא שלך. מה הבעיה להיות כזאת? מה הבעיה להיות כאלה? לא, זה רע. לא, זה טוב. רק היצר הרע יתחפש לה ליצר הטוב. הסימנים של הגאולה, אחד הדברים הכי גדולים בעולם זה שמראים לך שהיצר הרע יתחפש לו ליצר הטוב. אין לפרגן, רק תחתוך. תחתוך, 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 זה מה שרוצים ממך. פרגנת למישהו, תיזהר, עכשיו אתה במטרה. אם פרגנת למישהו היום בכל התקשורת, ברשתות, דע לך, הפכת להיות מטרה של בן אדם טוב. טוב לא אוהבים. למה? טוב זה רע.
רוצים שהרע יהפך להיות טוב. אין דבר כזה. יצר הרע כשמו כן הוא. יצר הרע. למה כי הוא? כי הוא רע. טוב למי? טוב למי? טוב למי? הוא המעקה הראשון של האדם. נו. יצר הרע והמעקה השני הוא היצר הטוב. אני אגיד לך משהו. אם האדם לא ידע מה הוא יצר הרע, הוא לא ידע ממה... אם לא תדע שהחשמל הזה מחשמל, לא תדע להיזהר ממנו ותתחשמל לעוד עשרות אלפים. היום, בעזרת השם, השיעור הזה יעבור עריכה ויעלה, בעזרת השם, השם ככה יעזור לנו. שנייה. היום בעזרת השם השיעור הזה יעלה, שיעור תורה, לאלפי אנשים. אני רוצה להסביר לך מה ההבדל בין יצר הרע ליצר הטוב עכשיו, בדור שלנו. אתה מסכים איתי ששיעור תורה זה טוב? נכון? שיעור תורה זה טוב? הוא מונע... שנייה. הוא מונע מאנשים להפסיק לעשות עבירות, הוא מונע מגבר להפסיק לבגוד באשתו, אם הוא שומע מה זה החומרה של הבגידה, אם הוא שומע מה זה שחס ושלום הוא נוגע באישה אחרת, ואחרי זה הוא בא ומנשק את הילדים שלו עם אותו פה מזוהם, ועם אותו ידיים מלוכלכות שהוא נגע באישה, נכון? מה הוא מבין מזה? להפסיק. כשהיא באה לשיעור תורה, היא מבינה שכל פעם שהיא מבזה את בעלה, הולך לה הפרנסה בבית, אומרים לה את זה בשיעור תורה, נכון? יש לשיעור תורה הזה 3,000-4,000 צפיות, 5. קליפ אחד של חצי עירום, תוך 3 ימים, שיר שהוציאה איזה אחת מטונפת, תוך 3 ימים, 2,000,000 צפיות. למה? כי זה רע. אבל זה טוב. למי? זה טוב כי הפכו את זה לטוב. הפכו את זה לנורמלי. ומי שמתחזקת ושמה עליה בגדים של צניעות, זה לא נורמלי. ומי שרוצה ללכת ולדבר תורה, זה לא נורמלי. אפילו אנשים עם כיפה יגידו לך שזה לא נורמלי. למה? כי היצר הרע לבש לו את הבגדים הלבנים של היצר הטוב. אני לא מאשים את הדור שלנו, תדע לך את זה. גם אני הייתי בדור הזה עד לפני כמעט 10 שנים. אני יודע בדיוק מה זה. רק היום זה תפס תאוצה שכל רבותינו, בין המקובלים, בין לא, הרבי ממונקטש, וגם האור החיים הקדוש, אומר שעם ישראל לפני הגאולה ייכנס בשער 50 של הטומאה, בנון, בשער הכי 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 מכוער. הכי מכוער שיש. פעם היו אבותינו מביאים את אמותינו הקדושות, אתם יודעים מאיפה? פעם כדי ללכת ולהכיר ולראות ולהשתדך כמו בני אדם, כמו שצריך, כמו שהיו פעם, היה רק מקום אחד כזה. קראו לו הבאר, זה היה המקום. אליעזר עבד אברהם הלך למצוא ליצחק שידוך, איפה? בבאר. יעקב פגש את רחל בפעם הראשונה, איפה זה היה? בבאר. משה פגש את ציפורה, איפה זה היה? בבאר. למה? מה יש במקום הזה? מה יש במקום הזה שאין במקומות אחרים? אומרים רבותינו רק בגלל דבר אחד. לראות איך היא מתכופפת. לראות את מידת הצניעות שלה. לראות מה זה אישה בת ישראל אמיתית. אם היא מתכופפת בצורה צנועה, חוץ מכבודכם, יורדת על הברכיים ומושכת המים, או שהיא מתכופפת חוץ מכבודכם בצורה לא צנועה ומושכת את המים. היום בר מינן, במקום שיבואו להכיר בנות ישראל קדושות בסמינרים, בשיעורי תורה, במדרשיות, איפה הולכים להכיר אותם? מאוד קרוב למילה באר, לבר. איפה שהבחורה שם הכי יפה, איפה שהבחורה שם הכי הכי בגד ימית, הכי הכי לא צנועה, שם הוא הולך למצוא אותה, את אהבת חייו. לא, אני רוצה רבנו לצאת עם מישהי יפה. בלשון העם, פצצה. הוא רק לא יודע שכל החיים שלו יהיה פצצות. הכי גרוע שיש. כי היום אתה לא מבין שהמקום הכי קדוש בעולם נהיה לטענתם המקום הכי טמא. שיעור תורה? לא, אני לא בא. שיעור תורה? לא, אבל תגיד לו ערב מועבד, בית, בית. תראה איך הוא בא. הוא מתייצב, קבעו ב-8, הוא בא ב-10:50 עם 2 בקבוקי בילוגה ביד. נכנס כבר. תמזוג לי, תביא לי, תראה לי. זה. למה? כי היצר הרע התלבש לו ביצר הטוב. כוח המדמה.
כוח הדמיון. אחרי, שאלתם את עצמנו, אחרי מי אנחנו הולכים היום, את מי אנחנו מעללים? נראה אותך, לפני שלושה ימים, שלחו לי איזה התכתבות בוואטסאפ של מישהו ש... דיברו על איזה ראש מועצה אחד עכשיו של הבחירות. איך מישהו הגן עליו רבנו? כאילו זה אבא שלו. איך היום מעללים איזה ראש אי, ראש זה, ראש... מה אתם נורמלים? אומרים שהוא חצי אלוקה, שהוא המשיח. את מי אתה מעלל היום? בואו תקשיבו מה אומר רבי נחמן. אומר רבי נחמן, ואי אפשר להכניע הקליפות, היינו הדמיונות והמחשבות והתאבות והבלבולים והמניות שבמדרגה, אלא על ידי גדולת הבורא, שנאמר, הודו לאדוני, קירו בשמו. אתה מעלל, את מי אתה מעלל היום? את מי עשית אלוקה שלך? איזה זמרת אחת? את מי הלכת? לאן הלכת? איפה הלכת? הלכת אחרי הדמיונות. הלכת אחרי מי שלא צריך לפאר אותו, לכבד אותו. היום אתה מפאר את מי שלא צריך, ואתה מעלה את מי שלא צריך, ואתה דורך אחרי, ועל מי שלא צריך היה לדרוך עליו. כי אומרת הגמרא במסכת סוטה, בעקביתא דמשיחא, יראי חטא ימאסו. אנשים שרוצים לא לחטוא, אנשים שהם חרדים לדבר השם, יהיו מאוסים בעיני הבריות. דתי, את רוצה להביא לי דתי הביתה? מה השתגעת? מה את נורמלית? מה הוא ישמור שבת? מה הוא לא זה? בטח הוא רוצה גם שתלכי למקווה כל חודש. מה את משוגעת? מה את זה? לא, את לא משוגעת. את נורמלית. את לא חיה בדמיונות. הם חיים בדמיונות. למה? כי כל היום הם דבוקים לדמיון, הדבר הכי, הכי שחור בעולם. שמראה להם דמיון. שמראה להם, כמו שרבנו הקדוש כותב, כוח המדמה. כוח של דמיונות. כוח של חיים באשליה. כמו ש... אתם יודעים, אני אגיד לכם איזה משהו אולי ש... זה לא ישמע להרבה אנשים טוב. אבל היום אתה עושה אירוע בהפרדה, הבני ילדים לא באים. אתה עושה היום אירוע מופרד, אז החבר כבר לא בזוג, הוא כבר בא רק אחד. או שהיא באה רק היא. אולי, למה? אירוע מופרד, מה? או שחלק כבר לא באים. למה? כי אין את הביחד. אין את הלחיים. אין את הצ'ייסרים. אין את הקוס וויסקי הזאת באמצע הרחבה. אין! היה לי איזה שיחה עם איזה מישהו לפני איזה כמה זמן על זה. מה, למה אתה לא בא לאירוע של פלוני? רבנו, זה בהפרדה. נו, אז מה אם זה בהפרדה? תשמע, אני לא יענה. אני לא יאכל כמו שרי, אני לא. אני. אתם יודעים מה הבעיה? שהיצר הרע יתלבש לך גם באני. למה אתה הולך לחתונה הזאת? לשמח חתן וקלה. שכחת מזה! שכחת מזה! שאת עומדת בחופה, כל הערב את עוברת אחלה סטורי, במקום לשמח את חברה שלך שהתחתנה. שכחת מזה! למה? כוח הדמיון. הדמיון עבד עלייך. היצר הרע הפיל אותך. שכחת למה הגעת לפה בכלל. אתם יודעים באיזה דור אנחנו חיים? דור של מדומיינים. ואומר רבנו הקדוש, אם אתה רוצה להוציא את עצמך מהמדמה, צריך לעלות על השכל, תחשוב מהשכל, לא מהלב. כי הלב יושב עליו היצר הרע. הלב על לבביך. תחשוב מהלב, אכלת אותה. תחשוב מהשכל, הצלחת. תחשוב מהמוח, מה נכון לי? מה לא נכון לי? לא מה כולם עושים. אומר הקדוש ברוך הוא בשיר השירים, צאי לך בעקבי הצון. את לא קשורה לצון הזה. אל תעשה מה שכולם עושים. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, דוד, כל האנשים האלה הלכו נגד. נגד המוסכמות. מה שהיה צריך לעשות, עשיתי הפוך. ראיתי כולם עובדים עבודה זרה, אברהם לא השתחווה. לא השתחווה. יעקב היה היחיד בדור, תלמיד חכם. למה הוא יושב ולומד לבד?
לא, אנשים לא מוכנים למכור את התאוות. מה, אז רבנו, אני לא אצא יותר יום שישי? לא צדיק שלי. תצא, מתי שאתה רוצה. למקומות טובים, כל השבוע. אבל את השבת של אבא תשמור. מה נהיה השבת היום? מתקות, לים, נוסעים, טיולים. מה זה? דמיונות. הכל זה דמיונות. הכל זה דמיונות בגדר כוח המדמה חזק. איך שוברים את זה? עם השכל. איך שוברים את זה? פותחים ספר תהילים, מתחילים להלל את אבא שבשמיים. ככה דוד המלך עשה. הלל כל הזמן את הקדוש ברוך הוא. מה יצא ממנו? כוח הדמיון. הגמרא מעידה על דוד המלך, וליבי חלל בקרבי, אין לי, יצר הרע. איך עשיתי את זה? יצאתי מהדמיונות. יצאתי מהכוח הזה שנקרא כוח הדמיון. בכדורגל, כל היום בווינר, חושב שזה החיים. יושב בפרלמנט של השכונה, מבזבז את חייו על אבל וריק, על ששבש, על דמקות, על כל מיני שטויות. מה זה? דמיונות. היא רוצה להיות כמו הזמרת ההיא, אבל נשמה, את לא יכולה להיות כמוה. אז מה היא עושה? היא מתלבשת כמוה, היא שרה כמוה, היא עושה הכל כמוה, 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 כמוה. והיא לא מבינה למה זה לא מתלבש לי. איך התלבש לך? בואו תקשיבו מה אומר שלמה המלך. חרדת אדם ייתן מוקש, ובוטח באדוני יסוגב. החרדה של האדם זה המוקש הכי גדול שלו. עכשיו אני אגיד לכם איזה משהו עמוק, תתפסו זה בשתי ידיים. בכיס שלכם תיקחו את זה. אתם יודעים למה בן אדם, אישה, גבר נכנסים לחרדה? כי הם לא מגיעים להגשמה העצמית שלהם. הם לא מממשים את הפוטנציאל שהקדוש ברוך הוא נתן להם. וזה מביא אותם לחרדות, לדמיונות, לבלבולים הכי גדולים בעולם. אתה תסתדר, את תסתדרי עם מה שהקדוש ברוך הוא נתן. הוא נתן לך כוח פנימי חזק לעשות דברים שאין לך בכלל מושג. רק אתה מה? חי בדמיונות. רוצה להיות כמו ההוא, את רוצה להיות כמו ההיא. למה? כוח המדמה, כוח הדמיון. אני מכיר אנשים, תקשיבו טוב, קריזמטים בטירוף. ברמות שאתם לא מבינים. הולכים אחריהם עדר של אנשים. עדר! על מה שהם אומרים, כל פסיעה שהם עושים. עדר. אבל מה הבעיה? זה לא בקדושה. זה לא בקדושה. הוא ראש של איזה קבוצה, הוא ראש של איזה חבורה, וכולם מקשיבים לו. תדעו לכם, עתיד אדם ליתן את הדין על זה גם. קדוש ברוך הוא נתן לך כוחות, אל תשתמש בהם נגדו. השם נתן לך יופי, היופי הזה לבעלך. השם נתן לבן אדם מתנה, המתנה הזאת היא בשבילך, תנצל אותה, לא לרעה. לטובת השם תנצל את זה. קדוש ברוך הוא נתן פה לאדם, הפה הזה יכול להיות או לרע או לטוב. דוד המלך כתוב עליו בזוהר שהיה צריך לצאת, רוצח, עבריין. לאן הוא לקח את זה? הוא רוצח, אוהב מה? דמים. מה הוא נהיה? בודק דמים. בודק עדים של אישה. מטמא ומתאר אישה לבעלה. טמאה, טהורה. לקח את זה לאיזה מקום? של הקדושה. העידו היצואני קראו לו. לדוד המלך. שהוא נמצא בשדה קרב. הוא הורג אנשים עם החרב שלו ובחץ. 800 אנשים בחץ אחד. למה? חזק. העידו הצועני, היה נלחם בפלישתים, אבל שיושב בבית המדרש, רח כקנה. כן צדיק שלי, מה שלומך? הכל בסדר? איך אתה מרגיש? אתה רוצה לאכול משהו? הכל טוב? גמרא מסכת סנהדרין, והשם עמו. מה זה והשם עמו? הלכה כמותו של דוד המלך בכל מקום. למה? היה עמך ישראל, בן אדם פשוט, ענוותן. מי זה דוד המלך? הוא לא עונה. מי זה דוד המלך? הוא לא עונה. מי זה דוד? הוא עונה. אני לא המלך, אני דוד. ענווה כזאת גדולה. איך אתה מגיע לזה? אתה מגלה את הפוטנציאל שהקדוש ברוך הוא תמן בך.
אתה לא חי בדמיונות. אתה חי כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לך לחיות. אתה לא חי לא גבוה מדי ולא נמוך, באמצע. הוא קונה מזרטי, חוץ מכבודכם, כל המזרטי בהלוואות. כל הכסף שלו, סתם אמרתי לכם את המזרטי, זה רכב יקר. כל הרכב שלו בהלוואות. בשביל מה הוא קנה את זה? תמונה לאינסטגרם. מה זה? דמיונות. שיחשבו שאני משהו. שיחשבו שאני מישהו. אבל אתה לא. מה זה? דמיון. משה רבנו, שבוע מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. אתה תהיה המנהיג. אמר לו, אני לא יודע לדבר. אתה תהיה גדול הדור. אני לא יודע כלום. אתה תוביל את עם ישראל. טוב, הקדוש ברוך הוא, זה לא חוכמה, הוא יודע הכל. הוא יודע שהוא יביא, הוא יודע שהוא יעשה, הוא בסוף באמת נהיה כזה. הייתה אחת, תקשיבו טוב, רבותיי, תקשיבו טוב. הייתה אחת, תקשיבו נשים, הייתה אחת שקראו לה דבורה הנביאה. דבורה אשת לפידות. לא כתוב אפילו מי זה הבעל שלה, חוץ מכבודכם. מה הבעל שלה היה עושה? מדליק נרות בבית המקדש. מדליק פתיליות, זה מה שהוא היה עושה. מה היא אמרה לו כל הזמן? אשת קריירה! שופטת בעם ישראל! אתם יודעים מה זה? גדולה שבענקים! מה הייתה אומרת לבעלה? אתה תהיה גדול הדור אתה. אני? לא יודע לקרוא. אתה תהיה הכי ענק. מה שאתה עושה, אין בן אדם בעולם שיכול לעשות את זה יותר טוב ממך. אין. רק אתה. מה היא ראתה בו? את הפוטנציאל שבו. מה הוא כל הזמן אמר לה? אני לא יכול להיות כזה. דבורה, בואי. אני לא יודע לקרוא ולכתוב. תקשיב לי טוב. אתה תהיה גדול הדור. שיפחה אותו, הרימה אותו, הרימה אותו, הרימה אותו. מה הוא נהיה? גדול הדור. מי זה? ברק בן אבינועם. גדול הדור. למה הוא נהיה כזה? כי הוא מימש את הפוטנציאל שלו. אבל מי דחף אותו לזה? אשתו. חי בדור של דמיונות. תראה איך הוא לקח אותה, והם עכשיו במלדיבים, ולמה אתה לא לוקח אותי, ואיפה אתה, ואתה לא גבר, ואתה לא יודע לפרנס, ואתה לא יודע שום דבר. מה זה? דמיונות. כי כל היום בערוץ של הדמיונות. 400 סטורי בשעה, תה, תה, תה. מה הראש שלה מתחיל לאכול? דמיונות. איך היא תהיה דבורה נביאייך? איך? גבר זה רק דבר אחד. יגידו הגברים מה שהם רוצים. ככה התורה אומרת. גבר זה דבר אחד. כבוד. המלאכה. תמליכי אותי. זהו. שקט, אני רוצה שקט. אני בא הביתה? המלאכה. שקט. מה, אבל רבנו, האישה זה הדבר הכי גדול ביהדות, נכון? אבל אמר זה מישהו פעם, עם כוח גדול באה אחריות גדולה. מה את חושבת, שזה רק כוח גדול? לא, אבל הוא צריך לכבד אותי. נכון. אישה זה דבר אחד, פרגונים ומחמאות, וגבר זה כבוד. שיש את זה בבית, זה בית שיכול להגיע לגדולות הכי גדולות בעולם. אבל שיש ביזיונות, ויש כל הזמן את הדברים האלה, רק מכוח הדמיונות. כי הוא מסתכל בדשא של השכן, והיא מסתכלת בדשא של ההוא, במקום מסתכל אחד על השני. הרי התחתנתם, היה שם איזה משהו. אל תיתנו לדמיון להרוס. אל תיתנו לדמיון לחבל. אל תיתנו לזה. כי יש הרבה אנשים שעושים הרבה טעויות במהלך החיים שלהם, והם עושים דברים מאוד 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 לא טובים, בגלל שהם תקועים בדמיונות. זה הסימנים של הגאולה, רבותיי. כוח המדמה שולט חזק. שאלו את רבי אליעזר בגמרא, תלמידים שלו, רבנו הקדוש, איך ניצלים מחבלו של משיח? יבוא משיח עם שוך רשעים כמו עם החבל שלו. יריח אותם ביראת השם, כתוב עליו. הוא יריח את הבן אדם, לא עשית קריאת שמע היום, למה? למה לא הלכת תפילין כבר מהבר מצווה? מה קרה?
זה יהיה המשיח, זה מה שאומרת הגמרא, זה מה שאומר הזוהר, ככה הוא יהיה. איך נמצא, איך ניצלים אחד כזה? איך קשה אני אצל מזה? אמר להם רבי אליעזר בגמרא, יעסקו בתורה ובגמילות חסדים. היצר הרע היום התלבש לאנשים גם במצוות. אנחנו אומרים בתפילה, ואסר השטן מלפנינו, ומאיפה עוד? מאחורינו. טוב, מלפנינו הבנתי. מה הקשר מאחורינו? מה זה מאחורינו? אומרים בתפילת ערבית. ואסר השטן מלפנינו ומאחרינו. מה הקשר מאחרינו? שהוא לא ידחוף אותך למצוות. אני הולך רבנו לשמח חתן וכלה. אבל זה יורה מעורב. זה אחד העוונות הכי קשים שבתורה. אבל זה שמח. מה הוא עשה לו? התלבש לו במצוות. אני נוסעת לכותל, שכינה שמה. לא זז השכינה מהכותל. אבל איך את הולכת כפרה? איך? בפריצות? למה את הולכת אז? סליחות, סליחות אישה לא חייבת לעשות. מספיק שהיא תהיה צנועה בבית, תקרא 10 פרקי תהילים, צדיקה יסוד עולם. קדוש ברוך הוא שמחה בזה, איי איי איי. הוא מלווה בריבית, רבי יוסי, מלווה בריבית. נותן לאנשים לפקוד כל חודש, אבל הוא אומר לי, אני מאכיל 40 משפחות. זהו. אני מכיר אחד כזה גם באופן אישי. לא 40, 80. חבר ילדות. אבל מה הוא אומר לך? אני עוזר, אבל אתה גם הורס. כי אתה חי בדמיונות. בא אליי איזה... עשיתי יום אחד שיעור על... בשורות טובות. אני אברך ברשותכם. ברוך אתה אדוני אלוהי מלך העולם שהכל נהיה מדברו. לפני איזה 4 חודשים הייתי ברחובות, עשיתי שיעור על כיבוד הורים. ויצא אחריי גם בחור, גם בחורה, בנושא שדיברתי. בלי אין ביניהם קשר. הוא אומר לי, רבנו, תגיד לי. אתה דיברת עכשיו על איבוד הורים. תגיד לי, כבוד הרב, איך אני יכול לכבד את אמא שלי שהיא כל היום יורדת עליי? כל היום היא מחפשת בי נקודות רעות. אתה לא כמו אח שלך, אח שלך יש לו 2 תארים, אתה כבר היית צריך להיות מצטיין זה, ואתה לא זה, ואתה מתי כבר תהיה כזה, ומספיק כבר, ואיפה אתה, ואיפה הוא, ו... מתי כבר נתחיל לחפש בילדים שלנו את הנקודות הטובות? את רוצה להעיר את הילד שלך? הורים צריכים להיות לילדים שלהם שמש ומגן. מה זה שמש? שמש שמאירה. שמש שאף פעם לא מחשיכה. הוא מגן, להגן עליהם. היא יוצאת מהשיעור, אומרת לי, אבא שלי אומרת לי ככה, אבא שלי תמיד אומר לי, למה אני לא כמו הבת של השכן פלוני? תראי, את והיא הייתם באותו מעון, באותו גן, באותו בית ספר, באותו תיכון. היא היום נשואה עם 3 ילדים, ואת רווקה מחפשת עצמך כל היום. מתי תתעוררי מתי? מה עכשיו אתה אומר לזה? חנוך לנער על פי דרכו כתוב. לא על פי דרכם, לא על פי הדרך של הבן של השכן, או האח שלי, או זה. אוי להם להורים האלה שעושים השוואות בין הילדים. הם מורידים את הילדים לתמיון, לתהום רבה. הילד הזה מחכה שההורים ירימו אותו. שלא היה לו יום טוב או בבית ספר או בתיכון. הוא מחכה שאמא שלו תגיד לו איזה מילה טובה. אם המורה תצעק עליו או תבזה אותו, מה רבנו, איזה אמא אמרה לי אחת, אני קוראת אותה. את קוראת אותה, נכון? אבל אל תשכחי לא לקרוא אותו. לא לשכוח לא לקרוא את הילד שלך, זה הכי חשוב מהכל. כי הילד הזה, הוא מחכה שתגידי לו מילה טובה. לא לחפש במה הוא לא בסדר או במה הוא שונה מאח שלו. אבותיי, לא לחיות בדמיונות. לא לחיות, אנחנו בתור הורים צריכים לא לחיות בדמיונות לילדים שלנו. רק מחמאות, רק נקודות טובות, רק להעיר להם. להעיר להם באלף, לא בעין. כי העין הזאת יכולה גם להטעות.
כי העין הזאת יכולה גם להוריד את הבן אדם. אני בטוח שהאימא הזאת לא מתכוונת לרע. מה היא רוצה של הבן שלה יהיה? טוב. אבל איך היא עושה את זה? בדרך לא טובה. הילדים האלה, ההורים האלה יותר נכון, זה השמש שהוא מגן של הילדים האלה. רק אנחנו היום חיים בדור שלצערי הרב, גם ההורים, גם הסבא, גם הסבתא, חיים בדמיונות. סבתא עוד 10 שנים תהיה עם קעקוע על היד. קעקוע, טראבל בגב, באיפה שהזה. לאן הידרדרנו? עוד איפה הגענו לזה? אתם יודעים למה זה, רבותיי? כי בדור האחרון, הסימני הגאולה הכי גדולים שיש, זה כמו שרבנו כותב, זה הכוח של הדמיון, הכוח של המדמה. הכוח שרוצים להראות לך משהו שהוא לא אמיתי. ואיך ננצל מזה שבן אדם יפעיל את השכל שלו, השכל הישר שלו, של התורה, של המצוות, של המעשים הטובים, של היראת שמיים הטהורה, של לקבל ולראות את הדברים בצורה שהיא... אני רואה ברור, אני רואה אמיתי, אני רואה נכון. אני לא הולך אחרי העדר, כי העדר מסוכן היום. התקשרים אליי השבוע, כמה שיחות היה לי על זה אפילו. רבנו, קיבלתי יין לחג מרב פלוני, חבל על הזמן. קיבלתי דבש במתנה. קיבלתי זה, תגיד לי הרב, ראיתי בהלכה שצריך לדבול גם במלח, גם בסוכר, גם בדבש. באיזה סדר עושים את זה? תגיד לי, אני אבוא עם תלית חדשה אני אקנה הרב? אני אקנה תלית חדשה? אני זה? תגיד לי הרב, מה אתה אומר? בשר דג או בשר ראש? שמעתי, דג זה דאגות וראש, זה יהיה לנו ראש ו... מה הרב אומר? צדיק שלי, אתה הולך עם נשים נשואות. צדיק שלי, אתה נוכל מספר אחת בעיר שלך. מה אתה מבלבל לי את המוח? זה רק סימנים לראש השנה. אל תבוא עם תלית. תפסיק לעשות לאנשים אחרים רע. יש שני ימים ראש השנה. שני ימים. אומר רבנו הארי, בדרושים שלו לראש השנה, דין הקשיא, דין הרפיא. דין קשה, ביום הראשון, דין קל. ראיתי במפרשים דבר מאוד יפה. מה זה דין קשה ודין קל? מי שהיה דין קשה בכל השנה, דן את החבר שלו כל הזמן לרע, לא ראה אותו אף פעם בעין טובה, נכנס בן אדם חדש לבית כנסת, לא העיר לו פנים, לא מעיר ליהודים אחרים פנים, לא מסתכל בעין טובה, תמיד יש לו מה להגיד, דן את כולם לקף חובה, הדין שלו יהיה בראש השנה ביום הראשון. מה זה? דין הקשיא, דין קשה. למה? דנת את כולם לדין קשה, לא לכף זכות. ומי שדן את חבר שלו לחסד, לכף זכות, העיר פנים, הראה פנים יפות, הראה תמיד חיוך לכל אדם, גם אם הוא היה, גם אם הוא עכשיו חטא לך מול העיניים. אבל הערת לו פנים, חיבדת אותו, הראית לו. לא הערת לו בגאווה בבית כנסת. לא אומרים תגלנה, אומרים תגלנה. תגלנה בנות יהודה, ולא תגלנה. מה אתה מתקן אנשים? מי אתה שתקן אנשים? תקן את עצמך. יגעפתן שרוח שמהיר לכל בן אדם. אומר אורחות צדיקים בשער הסינה, רוצה שחבר שלך ישנא אותך כל הזמן, כל החיים? מה תעשה? בקרהו תמיד. כל הזמן תבקר אותו. תגיד לו מה הוא לא בסדר, מה הוא כן בסדר, מה הוא צריך להשתנות, מה הוא לא צריך להשתנות, מה נראה לך, רוצה שאשתך כל הזמן תשנא אותך, כל הזמן תבקר אותה. תגיד לה, את לא בסדר, את כן בסדר, את לא, את פה, את שם, ההורים שלך, תה, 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 בסוף הגיע סינה. אמר החכם מכל האדם, זה הנוסחה. בראש השנה, עכשיו, תגיע, לא רק בגדי לבן, גם שהלב שלך יהיה לבן. תעבור בטלפון, בהודעות, בוואטסאפים, תראה במי פגעת השנה. אתה מתבייש להתקשר, תשלח הודעה, קצת לבבות, קצת זה, אח שלי נדע, היה בינינו ככה וככה, אני מצטער. ראית שהוא לא ענה, יש וי כחול, אין וי כחול, עשית את שלך. ראית שהוא לא, אתה לפחות ניסית. ראית שהוא לא ענה להודעה, תתקשר אליו. אחי, אני אוהב אותך, מה שהיה, די, נסלח. מחילה שאמרתי ככה,
הוא לא סולח. ניסית, נעשה עוד פעם, כמו שהגמרא אומרת, כמו שהתורה אומרת, כמו שההלכה כותבת. שתבוא באמת לבן לראש השנה. אוכל דבש ועושה לאנשים אחרים מר. פשש, אשריך, איזה צדיק אתה גדול. פשש, כל הכבוד. זה רק סימנים לשנה טובה. גם לא חייב לאכול את זה אפילו, מספיק שאתה רק מסתכל על זה ואומר את כל ה... יהי רצון! אבל יהי רצון שלא תעשה לאנשים אחרים רע. שלא תפגע באף אחד. תחיל לעשות לאנשים אחרים טוב. היה לי איזה בחור אחד, אבא שלו, זה אחד החברים, לא רוצה להגיד את השם, לא רוצה להגיד אפילו מאיפה בארץ, כי ישר אנשים ידעו. אמר לי, רבנו, רק אתה יכול לדבר עם הבן שלי. רק אתה. אמרתי לו, מה קרה, פלוני? אמר לי, הבן שלי, בן 16 וחצי, מוכר סמים. רק השיעורים שלך הוא שומע, בוא דבר איתו. הסברתי לו, אמרתי לו, פלוני, כפרה עליך, אני מכיר אותך מאז שאתה ילד. מי שמוכר סמים, יש לו דין של רוצח. יש לו דין של רוצח לפי התורה. לא, אבל רבנו, זה, סליח, זה קל, זה חם, זה רך, זה... עוד מעט זה יהפך להיות קצת יותר קשה, צדיק שלי. כולם התחילו בקל. היום הם ראש קרטל. היום הם, איך קוראים לו, בפני צלקת, איך קוראים לו? איך? טוני מונטנה! איזה בקיע אתה, הלוואי תהיה ככה גם בגמרא, אמן. היום הוא טוני מונטנה כבר! לא, אף אחד לא התחיל ככה. מכילה, הוא לא הקשיב לי. הוא לא הקשיב לי. תפסו אותו, משטרה. עכשיו בוא תגיד לי שזה קל. עכשיו בוא תגיד לי, זה היה קל, זה היה זה, זה היה... זה. מה אתה חושב? לא, איזה מישהו בא אליי, לא אגיד גם מאיפה זה. מישהו בא אליי אחרי שיעור עם חוברת כזאת, כך רבנו, הדבר הזה שאתה אומר שזה לא טוב, הסם הזה, הנה בוא תקרא כמה זה טוב. החזרתי לו את זה, אמרתי לו, צדיק שלי, אני לא צריך את זה. אני רואה מציאות שזה לא טוב. לא, אבל זה עוזר, זה עוזר למי שהוא חולה סופני, צדיק שלי. לא, זה רפואי. אתה צריך רפואי? לא, אז למה אתה לוקח את זה? כי זה לוקח אותך למה? למציאות אחרת. מדומיינת! של דמיון! ואתה משווק את זה עוד לאנשים, יש לך דין של רוצח, לפי התורה. למה אתה זורק אותם למציאות אחרת? לא, אבל זה טוב! זה לא טוב, זה רע. רק היצר הרע יתלבש לך ביצר הטוב. להגיד שזה טוב, למה? כי יש הרבה אנשים במדינה שאומרים לך שזה טוב. זה לא טוב. אני מכיר אנשים שאיבדו את הזיכרון, שאיבדו את הפריאה ורבייה שלהם בגלל זה, אני מכיר הרבה אנשים בגלל זה. אני יודע באופן אישי, מקרוב, בדוק ומנוסה, שזה לא טוב, זה רע. רק אנשים היום מנרמלים לך את זה, שזה טוב. כי הם הולכים אחרי העדר, עם כיסוי על העיניים. זה טוב, זה טוב, זה רע. כי אם הקדוש ברוך הוא שם אותך במציאות הזאת, אתה לא יכול לברוח למציאות אחרת. הוא בכוח יביא אותך לפה למציאות הזאת. יש חלק מהרבנים ששמעתי שהם אמרו שזה הסיטרא אחרא בהתגלמותה. והוא מנסה לשכנע אותי שזה טוב. אני רואה במציאות, בעיניים, אין יותר טוב ממראה עיניים ומשמע אוזניים. אין! אתה רואה את זה? תאמין, זה רע. רבותיי, מתחנן אליכם, אל תחיו בדמיונות. אין שום דבר טוב בחוץ. היא מדומיינת שאם היא תתגרש, החיים שלה יהפכו להיות סוכר. למה? היא רואה את החברות שלה הגרושות כל היום. היא חושבת שאם היא תתגרש, החיים שלה יהיו מתוקים. הם יהיו וחד מרים, שהיא לא דמיינה אפילו. כי היא תתחיל למצוא את עצמה בקרב אוכלי הבשר ומוצצי הדם. זה מה שהיא תראה כל הזמן. רק היום לא מבינים את זה, כי הם חיים בדמיונות. כי מה ששולטת להם זה מה שאומר איקוויטא דמשיחא, כוח הדמיון. כוח שאי אפשר להסביר אותו. כוח שרק בדבר אחד אתה יכול להינצל ממנו. להתפלל השם בראש השנה הזה, רבותיי,
לא פשוט מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו. יש הרבה אנשים שלא נמצאים איתנו, עכשיו ראש השנה הזה תשפ"ד, זה נגזר עליהם לפני שנה, הם כבר לא פה! מתי זה נגזר עליהם? לפני שנה. בראש השנה. ביום כיפור זה נחתם, בהושענא רבה יצאו השליחים. היה מקום כבודו להריצו, יצאו השליחים. אל תעריץ אף אחד. תעריץ את הקדוש ברוך הוא. יש איזה רב שאתה מתחבר אליו, אתה אוהב אותו, אתה שומע אותו, אתם יודעים איך אפשר לבחור רב באמת? בואו תקשיבו. כתוב בספר בראשית, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש אמו עד עלות השחר. כותב רש"י שהם התאבקו על הענן של אבק. אומר ספר מרכבות ארגמן על התורה, אתה יודע מה זה? ככה יהיה גם בגאולה. אתה לא תדע לעולם מי זה רב של אמת ומי זה רב של שקר. להבדיל בין יעקב לעשיו. למה הכל מלא אבק? כי החושך יחסה ארץ והרפל לאומים. הכל יהיה חושך. אתה תראה סקנים, אתה תראה כובעים, אתה תראה מקבעות, אתה תראה מעילים, אבל אתה לא תדע אף פעם אם הוא רב של אמת או לא. אם הוא מרחיק אותך מהעבירות, ידע לך זה בשבילך. אם הוא גורם לך להתחבר לאבא שבשמיים, זהו, זה הרב בשבילך. אם גורם לך להרגיש טוב ולהמשיך לעשות עבירות, צדיק שלי, השם אוכל לכולם, אל תדאג, השם אוהב אותך. ברור שהשם אוהב אותך, אבל את המעשים שלך הוא לא אוהב. בא אחרי השיעור, הוא מחבק, והוא רק מחפש את הכיס שלך, ואתה אפילו לא יודע את זה. כי החושך יחסה ארץ, וערפי לאומים, דמיון אחד גדול. אל תראה את זה שכולם מעריצים אותו והולכים אחריו. שלא ימכרו לכם לוקשים. ולייקים, וקהל, וצפיות. זה הכל הבל הבלים. הכל הבל הבלים! באתי לשיעור שלו. יצאתי מחוזק? כן או לא? באתי לשיעור שלו. הוא נתן לי חומר למחשבה? כן או לא? יצאתי מהשיעור שלו במחשבה שאני צדיק? חבל שבאת. כי שיעור תורה זה לא לחזק את האגו. שיעור תורה זה אבא תגרום לי להפסיק לעשות עבירות. אומר דוד המלך, לכו בנים. מה זה לכו? בואו. לכו בנים, שימו לי. יראת אדוני ילמדכם. מי זה האיש שחפץ חיים? שואל דוד המלך. אוהב ימים לראות? טוב. נצור לשונך? מרע. שפתיך מדבר מרמה. סור מרע? תפסיק לעשות דברים רעים. עשה טוב. קודם כל, האהוב שלי, תפסיק לעשות רע לאנשים אחרים. אתה לא יודע איך השם יתברך יאהב אותך. אתה לא יודע איך השם יתברך יחבק אותך. אתם לא יודעים מה זה שאתה מגיע לשיעור תורה ואתה אומר, אבא, תודה שהגעתי היום. תודה ששמעתי את השיעור הזה. תודה שהחכמתי. מה זה להבין מה זה ראש השנה? בראש השנה לא מזכירים חטאים, שאלתם עצמכם, אין סליחות. יום כיפור, סליחות של ערבית, סליחות של שחרית, סליחות של מנחה, סליחות של מוסף, סליחות של נעילה, רק סליחות. ראש השנה אין סליחות פעם אחת. וכל כל השבוע, כל החודש הזה אתה בסליחות, בלי הפסקה. בראש השנה אין סליחה. מה יש? המלאכה. מלכויות. למה לא מזכירים חטאים? כי זה יום הדין! כי עכשיו דנים אותך! מה תזכיר, חטאים? חטאתי אבא, אביתי, פשעתי, עשיתי ככה וככה, לא! לא! כשאתה בא לבית משפט, להבדיל לפי הבדלות, בין הטמא לטהור, אתה לא מזכיר. עשיתי ככה, נכון, עשיתי ככה, לא! אתה לא מזכיר. אבא, אני שלך! אבא, תעזור לי לצאת מהדמיונות! תיקח אותי למציאות אמיתית שרק אתה נמצא בה! תעזור לי להתגבר על התאבות ועל הרולקסים המזויפים ועל כל השטויות. תעזור לי לצאת מזה. כי אם אתה לא תעזור לי, אף אחד לא יעזור לי. כשאתה שם את כל המבטחים שלך בקדוש ברוך הוא, הוא יוציא אותך מהכל.
איך התורה דאגה? אתם לא יודעים איך התורה דאגה לשלום בית. איך התורה דאגה שגם אם זוג יתגרש, יהיה המשכיות. אומרת הגמרא במסכת גיטין בדף צדיק, משנה. בית שמאי אומר, אם מצאת שאשתך חס ושלום, ראית בדבר ערווה, אדם מגרש את אשתו. מצא בדבר ערווה, מגרש את אשתו. מה זה דבר ערווה? אנחנו יודעים מה זה דבר ערווה. שהיא עשתה מעשה מכוער. בא בית הלל? לא נכון. לא רק זה. גם הקדיחה תפשילו, שמה לו מלח על הפרגיות, יצא מגיל. יצא לא טעים. עשה לו מרק, המרק יצא איכסה. יכול לגרש אותה. בא רבי עקיבא, אומר, מצא נאה ממנה, אישה יותר יפה. מצא אישה שופרה. יכול לגרש את אשתו. ככה הגמרא אומרת, מסכת גיטין. אוי, מה אין יעקב אומר, איזה מתוק זה. אתם לא תאמינו. ההלכה צריכה להיות כמו מי? כמו בית שמאי, הראשון. מצא בה משהו, זהו, פרק את החבילה, נגמר. מה אומר? לא, מה פתאום? מי ילך איתה אחרי זה? מי ייקח אותה אחרי זה? אם ידעו שחד ושלום היא עשתה משהו, אף אחד לא ייקח אותה. מה בית הלל אומר? תגיד שהקדיחה תפשילו גם, שהאוכל שלה לא טעים. מה רבי עקיבא אומר? מצאתי נאה יותר יפה. יש יפה, אבל מצאתי מישהו יותר יפה ממנה. מה לא בסדר בזה? אבל היום שזוג מתגרש, הוא חייב להראות בפריים טיים ב-14 למה התגרשה ממנו. הוא חייב בהקלטות, בסתר, בפינה, במצלמות הקטנות שלא רואים. למה התגרשתי ממנה? בואו תראו למה. בהודעות, בואו תראו למה התגרשתי ממנה. מי ילך איתה אחרי זה? מי תרצה אותו אחרי זה? חייב לעלות לגליוטינה. למה? דמיונות. למה? רוצים להראות לך חרבות. ניצבים היום אתם כולכם. מה זה כולכם? שאתם ביחד. מי חוטב עצים ועד שואב מים? בוא נראה מי היית השנה הזאת. היום כולכם, היום בראש השנה. אם היית חוטב עצים, חותך אנשים עם סכינים, או היית מביא להם מים, שואב מים. אם היית עושה שיעורי תורה, או רק היית תולש מודעות של רבנים, וכותב לא למדינת הלוכה, לא למדינת הלכה. אם היית שונא רבנים, שונא את התורה, אוהב את התורה באמת. אם היית חוטב עצים, או שואב מים. בואו נראה מי תהיה השנה הזאת. בואו נראה מי יהיה איתך באמת. קהל קדוש, אני מקווה שהשיעור הזה היה לעניין. אני מקווה מאוד שאף אחד פה לא נפגע, כי לא התכוונתי לפגוע באף אחד. באתי להגיד לכם מהתורה, מהגמרא, מהזוהר, מהספר הקדוש, בעקבתא דמשיחא, מה זה הולך להיות בדור האחרון? מה הולך להיות רגע לפני הגאולה? רגע לפני שהקדוש ברוך הוא עושה ברור אחרון ומביא את הגאולה האמיתית. שרובנו, אם לא כולנו, יחיו בדמיונות. ואיך יוצאים מהדמיון הזה? תפילה לאבא שבשמיים. כמו שרבי נחמן כותב, שהדרך היחידה להכניע את הקליפות והדמיונות והמחשבות והתאבות והבלבולים והמניות, אלה על ידי גדולת הבורא, להלל את אבא שבשמיים. רק אתה, אף רב, אף בן אדם, לא יכול להוציא אותי, אבא שבשמיים, רק אתה. אף בן אדם אחר לא. זה השיעור שלנו. לצאת מכל הכוח של המדמה. שבעזרת השם, יוסי הצדיק, תודה רבה לך שהזמנתם אותנו. אני מודה לך על זה מאוד, מגיע לך על זה מחיאות כפיים. בעזרת השם. על כל המעמד ועל כל מה שעשית בשבועיים האחרונים, אם זה עם הארגון, אם זה בפלקטים, אם זה בהכל. תודה רבה לכל הגבאים של הבית כנסת גם, ולבית כנסת הקדוש הזה שאירח אותנו, חי טייב, לא מת, שתבח שם עולד, ש... תודה רבה לכם. ועוד פעם אני אומר, לא התכוונתי חד ושלום להגיד או לפנות לאף אחד באופן אישי, באתי להגיד לכם מה שהמציאות שלנו אומרת היום, והמציאות היא לא פשוטה, המציאות היא עגומה, מלאה בתככים, מלאה בדברים שהאוזן הזאת כבר לא יכולה לשמוע, ובטח העין הזאת כבר לא יכולה יותר לראות. אז מי ייתן וניפגש תמיד בשמחות טובות, ישועות ונחמות,
מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אם זה לבית, אם זה לפה, אם זה לבית כנסת, אם זה לשמחות טובות, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל הקדוש, תודה רבה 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 לכם. אנחנו מיד, תכף אחרי הקדיש, אנחנו נגיד את כל השמות, שזה גם, יראו את זה גם בווידאו. ומי ייתן ויוסי, נמשיך לעשות שיעור, את כל השיעורי תורה ואת הזיכוי הרבים ואת כל מה שאתה עושה, בין בארץ, בין ביוטיוב, בין בהפצה של כל השיעורים. אני מודה לך על זה באופן אישי, ואתה יודע שאני אוהב אותך אהבה גדולה. ומי ייתן, ותמיד אנחנו ניפגש בשמחות טובות. ותודה רבה לכם, הקהל הקדוש, ותודה רבה למי שתרם גם את הצילום היום, שהשם יתברך ישלח לו ברכה, הצלחה. מה אני עושה עם השיעור הזה? לא היה מצולם. היה מאוד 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 חבל, והשתבח שם הולד, שמי שעוזר בזיכוי הרבים, קדוש ברוך הוא, אוהב אותו עד בידי. לא אני אומר את זה. התורה אומרת את זה, מסכת בבא בתרא, הגמרא שם אומרת, ומצדיקי השמיים, מי שעושה זיכוי הרבים, הקדוש ברוך הוא, אוהב אותו הכי הרבה בעולם. מי ייתן והשם יתברך יבשר אותו תמיד בבשורות טובות, ישועות ונחמות, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך, ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.